היי, היי אלה, נוי, אמ, עוד בנות שאני לא בטוחה, לא כתוב בשם, אבל שלום לכולכם. אז אני עושה share screen ואנחנו נתחיל בהרצאה שלנו לערב הזה. אוקיי. אז היום אנחנו נדבר על תזונה, מאיפה מתחילים. חלק מכן אחרי לידה, חלק מכן אולי פשוט מתעניינות בנושא, אבל מה שחשוב מאוד לדעת זה שיש כל מיני שינויים שקורים אחרי לידה, זה חלק אחד שנדבר עליו, וחלק אחר שנדבר עליו זה פשוט אותם קרייבינגים ואותם שינויים או קשיים בתזונה שלנו, שגם קשורים לאחרי לידה וגם לא, קשורים פשוט למבנה האנושי של כל אחד מאיתנו כבן אדם. שהלידה יכולה עוד יותר לגרום לאיזשהו קושי בנושא הזה. אז איך אנחנו מתמודדות בצורה מוצלחת עם השינויים אחרי לידה? ואני רוצה להציג על מה אנחנו נדבר הערב, שקצת נדע למה לצפות. אז קודם כל אני טיפה אספר על עצמי ממש בקצרה, אני לא חופרת על עצמי יותר מדי, פשוט שתדעו מה המסע שאני עברתי בעצמי, שגם הוביל אותי למחקר יותר מעמיק בנושא הזה. אחר כך אנחנו נדבר על באמת חלק קצר שידבר על איך הלידה משפיעה על נשים מהרגע של הלידה, אפילו מההיריון ועד היום, גם אם עברו חודשיים, אם עברו שנתיים, ולפעמים אם לא טיפלנו בזה, אפילו אם עברו כמה שנים רבות, ואם עוד לא ילדנו, אז נדע למה להתכונן. אחר כך נדבר על החלק הארי, על הליבה של ההרצאה שלי, למה אני כל הזמן רעבה, למה אני רוצה ג'אנק, למה הגוף שלי, המוח שלי משתלטים עליי, ומה זה אומר שהגוף דורש ממני, ואיך אני כן יכולה לאכול בדרך הנכונה, במיוחד איך להכין אוכל כשאין לי זמן וחשק. אנחנו נדבר על איזה שיטת תזונה מתאימה לך ממש בקצרה, אבל אנחנו כן ניתן עקרונות שיוכלו לכוון אתכם, וזה לא משנה אם אתן פלאו או טבעוניות או קיטו או אוכלות קול, זה לא משנה, העקרונות הם זהים, פשוט בכל אחד יש קטגוריות מזון שמתאימות. ואנחנו לקראת הסוף אני אציג למי שרוצה תישאר לרבע שעה האחרונה, עם השלמה התוכנית הליווי המלאה שלי, אני אספר עליה בסוף, מי שרוצה ככה יכולה להישאר ולשמוע. אוקיי, וכמובן יהיה גם שאלות ותשובות. טוב, אז אני מאוד אוהבת את הציטוט, ספירת קלוריות היא לא הפתרון, כי האכילה היא לא הבעיה. אז מה זה בעצם אומר לנו? שדוקטור אניטה ג'ונסטון מטפלת בהפרעות אכילה, והיא בעצם טוענת שאנחנו לא צריכות לחשוב על האוכל כבעיה, אלא לראות מה מתחת לזה, המצב הרגשי שלנו, המצב המוחי שלנו, התנאים שבהם אנחנו חיות, אוקיי? כלומר יש הרבה מאוד דברים שמשפיעים על האוכל, או על היחסים שלנו עם אוכל שהוא לא האוכל עצמו, וחשוב מאוד להבין את זה כי ככה זה א' יוריד מאיתנו אשמה, וב' באמת נוכל לפתור את זה הרבה יותר בקלות מאשר להכריח את עצמנו כל פעם, לא תאכלי בריא, תאכלי בריא, תאכלי בריא, כי זה לא sustainable, זה לא עובד לאורך זמן וזה רק גורם לנו להרגיש רע כשאנחנו לא מצליחות. אוקיי, אז אנחנו בגישה שהיא הרבה יותר חומלת ועובדת בכל זאת. אז ממש ממש בקצרה עליי, חלק מכירות אותי כבר, אז אני לא רוצה לחפור, אבל למי שלא, אני אימא לזוג תאומים זהים פגים, רואים אותם פה בתמונה עם בעלי המקסים, מחכה לאחד נוסף בדרך, עוד בן, אני לא יודעת מה אני אעשה עם 3 בנים בבית, תאכלו לי בהצלחה. אני מדריכת פילאטיס שיקומי ואימון פונקציונלי, אני מאמנת תזונה, אוקיי? אני דולה אחרי לידה, אז אני גם מלווה נשים אחרי לידה, סטודנטית לפסיכולוגיה, הרבה דברים שתשמעו היום קשורים לפסיכולוגיה האנושית, זה בקצרה על הכובעים שאני חובשת. זאת אני, אחרי לידה, אוקיי? זו הבטן שלי מהצד, אני יודעת, חלקכן בטח אומרות, וואי זה לא כזה נורא, אני רזה מטבעי, רזה לא אומר בריאה, כן? אז אני לא אומרת אני רזה בשביל שמישהי תקנה, כי רזה לא אומר בריאה, אבל זה המבנה גוף שלי, ולכן בשבילי הבטן הזאת והפנים שהשמינו וכל זה, זאת השמנה, כלומר בשבילי זה כן משהו שבחיים לא היה לי לפני הלידה. היה לי מאוד מאוד קשה להיפטר מזה אחרי הלידה, הייתי עם רייבינגים נוראים, הייתי אוכלת באמצע הלילה, היה מאוד קשור למצב הנפשי שלי, גם חוויתי דיכאון אחרי לידה, ולקח לי זמן עד שהתאזנתי, ואותם סודות, אותם טריקים של איך התאזנתי אני בעצמי, שבאמת הם גם אוניברסליים, כן? שהם באמת משהו שכל אחת פה יכולה ליישם, אני חולקת איתכן בהרצאה היום.
ככה זה ממש אחרי לידה, או כמה חודשים בעצם אחרי לידה, עדיין הייתה לי את הבטן, ופה זה בתהליך, פה זה 11 חודשים אחרי הלידה, וממש ממש ככה חצי שנה וחצי, משהו כזה אחרי לידה, כבר חזרתי לבטן סך הכל מכותבת. שוב, זה לא קרה סתם, זה קרה כי עשיתי את הפעולות הנכונות, שהן גם לא כולן קשורות לשינוי תזונתי. חשוב להבין את זה. אוקיי, בנות, אני כן אשמח אם תרשמו לי רגע מי אחרי לידה פה, כן? גם מי שלא יכולה לרשום לי, אני אשמח לדעת מי אחרי לידה, ואם אתן אחרי לידה תכתבו לי כמה זמן אחרי לידה אתן. חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, 10 שנים. תכתבו לי רגע בצ'אט, אני אשמח מאוד לדעת. גם מאוד יעזור לי באיך שאני מנהלת את הוובינר, וגם בכלל, כי זה, כן, חשוב לנו, כן, חשוב לנו לדעת. מעולה, יופי. שנה וחודשיים, מצוין, אני יודעת שיש פה כמה שלא ילדו. מהמם. שנה, יפה מאוד. אוקיי, מצוין. אז זמן לא ארוך יחסית, מעולה. עכשיו חשוב מאוד מאוד להגיד כבר מראש, לבנות שנמצאות כאן שילדו לא, ולא עברו שנתיים עדיין מרגע הלידה, שיש שינויים מסוימים שהם פשוט טבעיים, אוקיי? אז שלא תדאגו יותר מדי, כן? ויש דברים מסוימים שאנחנו לא נעשה שינויים קיצוניים בהם אם עוד לא עברו שנתיים, אוקיי? זה חשוב לדעת. כמובן כל מקרה לגופו, וכבר תבינו למה. אז אני ממש רוצה לציין בכמה מילים, אחרי לידה יש לנו שינויים הורמונליים. תחשבו שבזמן ההיריון, בזמן הלידה, פרוגסטרון, אסטרוגן עולים במאות אחוזים, אני לא מגזימה, אוקיי? ממש בצורה חדה, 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 חדה למעלה, ואחרי שאנחנו יולדות והשליה יוצאת, בום, טרח, יורדים מאות אחוזים. תחשבו איך הגוף שלנו מגיב. בייבי בלוז, אוקיי? יש לנו את הדכדוך אחרי לידה, אני לא מדברת עדיין על דיכאון, אני מדברת על משהו מאוד מאוד טבעי. הבכי הזה אחרי לידה, אנחנו מאושרות, ואז אנחנו עצובות, ואז אנחנו רוצות לאכול, ואז אנחנו לא רוצות לראות אף אחד, ואז אנחנו רוצות לראות את כולם, ואז אנחנו נעלבות וכולי וכולי, כל הסערה הזאת. וזה אמור בעצם להשתקם אחרי כמה שבועות בודדים אחרי לידה. אממה, החיים לא כאלה פשוטים. אם היינו עכשיו חיות בתנאים מושלמים, אז אחרי לידה שבועיים, 3 גג, היינו חוזרות לעצמנו. אבל מה שאנחנו חוות ביום יום, אחרי הלידה, הרבה פעמים, ותראו, תגידו לי אם אתן מזדהות עם מה שכתוב כאן, יש לנו המון משימות, אנחנו לא רק מטפלות בתינוק. אין לנו עזרה מספקת אולי, אנחנו גם צריכות לשטוף כלים, גם להכין אוכל, גם לטפל בתינוק, גם פה, גם שם. דאגות, בדיקות, ביקורת, אנחנו מקבלות ביקורת חיצונית מאנשים, אולי אנחנו צריכות לחזור לעבודה יחסית מהר, אולי אנחנו עובדות מהבית, אולי אנחנו עובדות תוך כדי. אני יכולה להגיד לכם שאני חזרתי לעבוד ממש כמה ימים אחרי הלידה, כי אני עצמאית, אז התחלתי לעבוד מהבית, ואני לא עשיתי את השיקול החכם של להכין את התשתיות לפני הלידה. הייתי חייבת לעבוד, אז תוך כדי הג'ינגול הזה, ברור שזה לא מחזיר לנו את ההורמונים לרמה הטבעית שלהם, זה רק מעלה את הקורטיזול, אוקיי? שזה אחד ההורמונים של סטרס, וזה גורם לנו בין היתר, הנושא שאנחנו מדברות עליו היום בעיות במשקל, כן? ללחץ דם, אבל גם לדברים נפשיים, אפילו קושי להתחבר לתינוק שלנו, חרדות, כן? מצבי רוח שלא חולפים. דבר נוסף שקורה אחרי לידה הוא מחסור בערכי תזונה. בהיריון וגם בהנקה, אם אנחנו לא מטפלות בעצמנו מספיק, התינוק לוקח הרבה נוטריאנטים. הוא לקח מאיתנו המון המון בהיריון, וחשוב להבין, בהיריון, אם היה חסר לנו, אם לא אכלנו מספיק ברזל ומגנזיום ואבץ וכל דבר אחר שהגוף שלו צריך, של התינוקי, בשביל להתפתח, הוא לקח אותו מהגוף שלנו. הגוף שלנו זה שסבל, כלומר העדיפות העליונה של הגוף היא קודם כל לתת לתינוק. גם אם זה במחיר שאנחנו מאבדות, ואנחנו רואות את זה על האור של הפנים שלנו ועל הבטן ועל על המצבי רוח ועל האנרגיות שיורדות, אוקיי? אבל התינוק הוא בראש סדר העדיפויות מבחינת הגוף. אם אין לנו מספיק נוטריאנטים, נוטריאנטים למי שלא מכירה את המילה ערכי תזונה, אוקיי? או חלקיקים קטנים של תזונה, שזה אומר כל מה שאתן מכירות כוויטמינים ומינרלים ונוגדי חמצון, אבץ, ויטמין B, ויטמין C, כל הדברים האלה הם נקראים נוטריאנטים, ואם התינוק לקח אותם ולא
הכנסנו מספיק לגוף, יהיו לנו קרייבינגים, כן? כי הגוף לא ממש יבדיל להגיד לנו עכשיו תאכלי ברזל. לא, יהיה לנו קרייבינג, אנחנו נלך לאכול שקית טפו צ'יפס. מיקרוביום דל, מה זה מיקרוביום? נדבר על זה עוד, אבל מיקרוביום זה החיידקים הטובים במעיים שלנו. חיידקים טובים במעיים, ככל שהם יורדים, ככל שהכמות של מיקרוביום יורדת, ככה אנחנו מרגישות יותר רע, המוח מתפקד פחות טוב, העיכול נעצר, אנחנו משמינות, אנחנו שוכחות דברים, אוקיי, אנחנו נדבר על המיקרוביום בהרחבה עוד מעט, רק חשוב לי שתזכרו בראש את המילה הזאת, מיקרוביום, החיידקים הטובים שלנו. כמובן, עייפות גם, אוקיי? אין לנו מספיק נוטריאנטים, אין לנו מספיק ערכי תזונה, אז אנחנו עייפות, אוקיי? והעייפות יכולה לגרום, כמובן שוב, כמו שאמרנו, חרדות, מצבי רוח וכו'. ודבר נוסף מאוד מאוד חשוב שלא תמיד שמים לב אליו אחרי לידה, יש לנו ירידה במלטונין. מלטונין זה הורמון שגורם לנו לרצות לישון. עכשיו אנחנו לא ישנות סדיר אחרי לידה, זה טבעי, הגוף יודע את זה, הוא מסתנכרן. אבל לפעמים אנחנו לא ישנות מספיק, לא רק כי התינוק מעיר אותנו בלילה, אלא בנוסף, כי יש לנו דאגות, אנחנו לא נרדמות. כי אנחנו עם מסכים לפני השינה, אז השינה שלנו היא הרבה יותר גרועה. אנחנו לא מקבלות עזרה, לפחות כמה פעמים בשבוע שמישהו יהיה עם התינוק ואנחנו נשען לילה רצוף. ואז עם החודשים שהולכים ועוברים, כמות מלטונין יורדת, ויש קשר ישיר מחקרי, אגב כל מה שאני אומרת מגובה מחקרית, את המחקרים אני מוסיפה פה למטה, תוכלו לקבל את המצגת, אני אשלח אותה במייל ותוכלו להיכנס מי שאוהבת יותר להחכים ולהעמיק, אז יש ממש מחקרים שמראים שמחסור בשינה פוגם ביכולת בירידה במשקל, אוקיי? לקחו מדגם גדול וראו שאנשים שישנו פחות מ6 שעות רצוף, זה הביא ל55% ירידה בשריפת שומן ו60% באובדן שריר. כשאנחנו מאבדות שריר, אז מבחינה שטחית ושל יופי, אז אנחנו פחות אסופות, הבטן יותר רופסת, יש לנו פה את המידלדלים, אבל מבחינה יותר חשובה, הבריאות שלנו, יש לנו פחות יכולות, הסידן שלנו מצטמצם, אנחנו סובלות יותר מכאבי מפרקים, כאבי ראש והזדקנות מואצת, אוקיי? אז שוב, תינוקי קטן, אנחנו לא יכולות לישון בלילה בהתחלה, טבעי מובן, אנחנו צריכות עדיין למצוא את הדרכים לישון, אני אדבר על זה עוד מעט גם, ובמיוחד אם כבר עבר השלב שבו הוא מתעורר כל שעתיים-שלוש, אנחנו צריכות שיהיו לנו הרגלי שינה טובים, וגם זה לא פשוט, במיוחד אם אנחנו בסטרס, ושוב, או מאוד מאוד רגילות למסך לפני השינה שמרגיע אותם. ושוב ממש חשוב לי לומר שאי אפשר לחזור לאיזון אחרי לידה ללא שינה, אוקיי? אם אנחנו לא מצליחות לסדר את השעון, אנחנו צריכות לבקש עזרה, כן? זה אומר שאם אנחנו צריכות איזשהו ליווי, אם אנחנו צריכות מישהו שיעזור לנו, בין אם זה פיזית, מישהו שיקח את התינוק וייתן לנו לישון, או בין שאנחנו צריכות איזשהו ליווי מנטלי של מישהו שיעזור לנו להתגבר על ההתמכרות למסך, או לאוכל, או לכל דבר אחר שמונע מאיתנו שינה רציפה, אז חשוב מאוד לעשות את זה. וכאן אנחנו רוצות שנים קדימה של אימהות בריאות ויפות, ומלאות אנרגיה וחיות. אז סיכום על איך הלידה משפיעה עלייך, עליי, על כולנו עד היום. ההורמונים לא תמיד חוזרים לאיזון, אמורים לחזור, לא דווקא חזרו. הורמונים חדשים יוצאים מאיזון בגלל חוסר שינה, לחץ, בגלל שאנחנו לא אוכלות את מה שאנחנו צריכות מבחינה תזונתית, בגלל הנקה, שהערכים התזונתיים הולכים לשם. חוויית לידה לא מעובדת, שזה משהו רגשי. שוב, רגש מאוד מאוד משפיע על המצב הפיזי שלנו, גם על זה נדבר בהרחבה. בעיות משקל ודימוי עצמי, אנחנו מסתכלות במראה חודשיים, 3, חצי שנה, שנתיים אחרי לידה, קשה לנו פנימית עם זה שאנחנו לא נראות נשיות בעיני עצמנו, או מושכות, או כמו שרצינו, או כמו שנראינו לפני, וקושי למצוא זמן לעצמנו, כלומר לא להיות רק מישהי שממלאת פונקציות, אלא אישה, כן? ודאגות של אימא, במיוחד אם יש לתינוק קשיים או בעיות רפואיות, ופה אני מדברת מהסיפור שלי, של ילדים פגים, שבאמת המון ריצות לרופאים, והמון בדיקות, כן? אז המון דאגות. זה אומר שהלידה, מי שפה ילדה, גם יחסית לפני הרבה זמן, יכול להיות שהלידה עדיין משפיעה עליה,
ואנחנו עוד רגע נמשיך ונדבר כמובן על דברים שהם יותר אוניברסליים. אוקיי? אבל היה לי חשוב לעשות את ההקדמה הזאת כדי שנבין אם אנחנו אימהות את הנדבך הנוסף הזה של מה מפריע לנו להתאזן תזונתית. טוב, אז למה אני כל הזמן רעבה? למה אני רוצה את הג'אנק? למה בא לי את השטויות? למה? בואו נבין. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. תתענו לי בצ'אט בבקשה. אפשר במילה או שתיים, לא חייבים זה. למה אנחנו אוכלות? כאילו, תסבירו לי, מה הרעיון הזה של טבע? למה אנחנו צריכות אוכל? יכול להיות התשובה הכי בנאלית, או תשובות יותר מתוחכמות? מה עולה לכם לראש? למה צריך לאכול? אני אקח שלוק מים, שזה מאוד מאוד חשוב גם. תספרו לי, למה צריך לאכול? למה המנגנון הזה? למה אנחנו לא יכולות פשוט מפוטוסינתזה להתקיים? כן, כן, זו בדיקה שלי שאתן איתי וחיות, כן. אנרגיה ונחמה, יפה, אהבתי, ואני מסכימה. עוד רעיונות? אבל אנרגיה, נכון, ואני כבר אעשה ככה בשקופית, כי זה הדבר הראשון. להוסיף אנרגיה, להתמלא. להתמלא, מעניין, מעניין, מילה כזאת שמכילה בתוכה הרבה דברים. אוקיי, אז נכון, אז אמרת נכון, באמת להרגיש את האוכל בתוך הגוף, שזה באמת נותן איזשהו מילוי, אם זה נפשי, אם זה פיזי. אבל יש עוד סיבה, ממש חשובה, שאנחנו לא תמיד חושבות עליה. כל חלק בגוף שלנו, כולל המוח, והמוח שלנו הוא דורש 20% ממה שאנחנו אוכלות, 20% זה לא מעט, כל חלק בגוף שלנו דרוש לו בשביל לתפקד מזון. בערך 300,000 חומרים שונים אנחנו צריכות כדי לתפקד. מה זה אומר? אם היינו אוכלות רק בשביל אנרגיה, בנות הייתן יכולות לקחת ממקדונלדס 2 צ'יפסים גדולים, כאלה ענקיים, היה ממלא לכם את ה-2,000, 1,800 קלוריות, או כל אחת והמשקל שלה כמה היא צריכה, וזהו, מספיק, יש אנרגיה. אבל אם אנחנו כל יום אוכלות צ'יפס, אנחנו לא מקבלות את ה-300,000 חומרים, את האבץ, את המגנזיום, את הברזל, את החומצה הפולית, את הוויטמין C, את הוויטמין B6, אנחנו לא מקבלות את המלא, מלא, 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 מלא נוטריאנטים. ופה אני מזמינה אתכם רגע לחשוב עם עצמכם, האם אתן ביום יום מקבלות את כל זה? שוב, שום דבר שאני אומרת פה הוא לא האשמה, הוא רגע בחינה עצמית, כי לפעמים אנחנו כל כך עסוקות שאנחנו לא שמות לב. תסתכלו על התמונה הזאת פה, על המבחן העשיר הזה של דברים שאנחנו יכולות לאכול, בשביל לקבל את כל זה, וכבר אני נותנת רמז, שכדי לדעת ולוודא שאנחנו מקבלות את כל 300,000 חומרים האלה, אנחנו צריכות לאכול קשת, בכל צבעי הקשת. ובכל צבעי הקשת אני לא מדברת על סוכריות M&M's, למרות שזה טעים, אני מדברת על פירות, ירקות, קטניות, דגנים, מן החי, מן הצומח, ניגע בזה עוד שנייה. כן, אז, אז אני רואה פה פרצוף צוחק ממישהי. למה מתרחשים קרייבינגים? יש בעצם 3 סיבות, יש כמה סיבות, יש יותר, אבל 3 סיבות עיקריות. אנדריה כותבת שלום, שלום לך, היי. היפוגליקמיה זו אחת הסיבות הראשונות לכך שמתרחש קרייבינג. מה זה אומר היפוגליקמיה? היפוגליקמיה זאת לא מחלה, זה לא רק משהו של סוכרתיים. היפוגליקמיה כולנו חוות במהלך היום אחרי שיש לנו ירידת סוכר. אז בעצם היפוגליקמיה מפעילה מנגנונים שמגבירים את הרצון למזון עתיר אנרגיה ועשיר בגלוקוז. מה אמרתי עכשיו? אוקיי. אז יש לנו מחקר מאוד מאוד מעניין. לקחו במחקר, תקשיבו טוב, לקחו 3 קבוצות של אנשים. קבוצה אחת האכילו אותם במזון חלבוני, מזון עם סיבים תזונתיים, מזון עם מעט מאוד גלוקוז, כלומר מעט מאוד סוכרים, כן? לקחו עוד קבוצה והאכילו אותה במזון מאוד סוכרי, כל מיני לחמים ופחמימות שונות, ולקחו עוד קבוצת ביקורת, שלא נתנו להם שום דבר מיוחד, פשוט לבדוק אותם בהשוואה לשתי הקבוצות האחרות, תמיד יש קבוצת ביקורת במחקרים מקצועיים. המחקר פה, כמו שאמרתי, במצגת יש לכם את כל המחקרים. מה בדקו ומה גילו? שמו בפני כל הקבוצות האלה
תמונות במכונת MRI, מכונת MRI, מכונה שבעצם סוקרת את המוח ואת הפעילות שלו בזמן שבן אדם שוכב בתוך המכונה, ובודקים איך אזורים מסוימים במוח שאחראים על כל מיני פונקציות שונות, מגיבים. שמו בפניהם תמונות מאוד מפתות של עוגות ועוגיות ודברים סוכריים, פחמימתיים, וגם תמונות של דברים לא פחמימתיים, כל מיני ברוקולי וחסה ודברים קצת פחות סקסי. וראו את העלייה או את התפקוד של האזור במוח שבעצם אחראי על הקרייבינגים, כן? יש אזור כזה במוח. אז מה שגילו זה שאנשים שאכלו ארוחה לא פחמימתית, כן? דירגו או הגיבו, ודרך אגב הם בדקו גם וגם, הם גם שאלו אותם בעל פה, שאלו תדרגו, תגידו מ-1 עד 10 כמה בא לכם את האוכל שאתם רואים מול העיניים, וגם ראו את הפעילות במוח, כלומר זה לא היה רק הדיבור, אלא ממש יכלו לא להסתמך רק על העדות של הבן אדם, אלא מה קורה בתוך המוח. מה הם גילו? שבקבוצה של האנשים שאכלו ארוחה מאוזנת ולא מאוד פחמימתית, אנשים דירגו 3, 4 את כל העוגיות והצ'יפסים והדברים המפתים, ובקבוצה של האנשים שאכלו ארוחה מאוד סוכרית, כן, פחמימתית, הם דירגו ברמות מאוד גבוהות, 8, 9, 10, את אותם מזונות, אוקיי? כמובן את המזונות הלא סוכרים כולם דירגו ברמות יחסית נמוכות, יחסית לקבוצת הביקורת. מה זה אומר לנו? מה שזה אומר שאם אני ואתם אכלנו עכשיו ארוחת מקדונלדס, פחמימתית מאוד עם לחם, קמחים, צ'יפסים, אולי קינוח אחר כך, חצי שעה, שעה, שעתיים אחר כך, אנחנו ניפול, תהיה לנו היפוגליקמיה, הסוכר ייפול, ואנחנו נרצה את המזון הסוכרי שוב. אם נאכל מזון מאוד מאוד מאוזן, כנראה שזה לא יגיע כל כך מהר. עכשיו, מי שפה אומרת, אוקיי, זה מובן מאליו, אני מכירה את זה, קודם כל מעולה. אבל מה זה אומר לנו? תחשבו על הרכבת הרים הזאת, אנחנו קמות בבוקר, מי שאוכלת קפה ומאפה, זה מאוד נפוץ בארץ, קפה ומאפה, אפילו סנדוויץ', זה עדיין מאוד פחמימתי, חצי שעה, שעה, שעתיים, אחר כך יש שוב קריסה, שוב אוכלים איזה קפה עם עוגיה או משהו כזה, אחר כך ארוחת צהריים, פסטה עם שניצל, שוב הרבה מאוד פחמימות, כן הציפוי של השניצל, הפסטה עצמה, וככה פשוט יום שלם של קרייבינגים, בלילה הקרייבינגים מתגברים, מה קורה? אנחנו לא יוצאות מהלופ הזה, כל הזמן יש לנו היפוגליקמיה, עולה סוכר יורד סוכר, עולה סוכר יורד סוכר, אז זאת הסיבה הראשונה לזה שיש לנו קרייבינגים, אוקיי? הסיבה השנייה, אוטומטיזציה. מה זה אוטומטיזציה? המוח שלנו עובד על אוטומט בהרבה מאוד דברים. למה? דבר ראשון, כדי לחסוך אנרגיה. נכון, דיברנו על זה שכאשר אנחנו אוכלות משהו, 20% ממנו הולך למזון של המוח. הוא לא יכול לבזבז זמן על לחשוב. כשאנחנו קמות בבוקר אנחנו לא יכולות לבזבז זמן על לחשוב איך להוציא את רגל ימין מהמיטה, אוקיי? ואיך לקום ואיך להתקלח. יש דברים שאנחנו חייבות לעשות על אוטומט. תחשבו למשל, אני אתן דוגמה ברכב יש לכם מיליון פעולות לעשות, אבל את כולן מי שנוהגת כבר הרבה שנים עושה אותן אוטומטית, אוקיי? אז מה שזה אומר, שאם אנחנו לצורך העניין הכנסנו איזשהו הרגל בעבר, לדוגמה, כל פעם שהייתי עצובה כשהייתי ילדה, אמא הייתה נותנת לי סוכריה. זה הפך להיות איזשהו אוטומט במוח, אוקיי? זה אומר שכשעכשיו, כל פעם שאני אהיה עצובה, אני ארצה סוכריה, אני בכלל לא זוכרת שזה בגלל שאמא נתנה לי את הסוכריה. דרך אגב, זה יכול לעבוד גם על מאכלים לא מזיקים. אני יכולה לומר, אולי אני מוזרה, אבל אם יש פה מישהי שמזדהה, אני ממש ממש אהבתי כשהייתי קטנה, זה ניחם אותי, עגבניות מגורדות עם קצת ככה שמן, עם קצת לימון ומלח. אם יש לכם מאכלים לא מזיקים, שגם עושים לכם ככה כיף בלב, תכתבו לי בתגובות, זה נורא נורא מעניין אותי. גם מלפפון מגורד, אגב, גם עושה לי ממש ממש כיף. וזה היה מקושר אצלי, הייתי קוראת ספר והייתי אוכלת את זה, לא יודעת למה, ואיזשהו בעיקר כשקראתי הארי פוטר, שממש נהניתי ממנו. אז יש דברים, יש פעולות בעבר שאנחנו חיברנו במוח שלנו עם תענוג, והיום אנחנו נאכל את הדברים האלה בגלל שזה אוטומטי במוח מקושר לתענוג.
אבל זה יכול להיות גם טריגרים אחרים. שעמום, כל פעם שמשעמם לנו, אנחנו רגילות להוציא שוקולד. כשאנחנו כועסות, כל פעם שאנחנו כועסות על בן הזוג, אנחנו הולכות ופותחות שקית טפו צ'יפס, אוקיי? וכבר שנים זה ככה. רגישות, בן אדם, לפעמים אפילו ריח, אוקיי? איזשהו ריח שאנחנו מריחות ומזכיר לנו משהו שאנחנו אוהבות לאכול, כמו מאפים. אז זו הסיבה השנייה לקרייבינג. והסיבה השלישית היא תיאוריית מינוף החלבון. זו תיאוריה מעניינת, ככה היא נקראת, תיאוריית מינוף החלבון. מה שהיא אומרת זה שהגוף שלנו יחפש חלבון ויבקש מאיתנו אוכל עד שהוא יגיע לכמות החלבון הרצויה. אני רוצה לומר לכם כבר עכשיו, אולי אני אפתיע אתכן, רובנו לא אוכלות מספיק חלבון. אנחנו צריכות בערך גרם של חלבון על כל קילוגרם של גוף. אם אנחנו שוקלות 70 קילו, אז 70 גרם חלבון, אפילו יותר אם אנחנו מוציאות הרבה אנרגיה במהלך היום או מתאמנות. רובנו לא מגיעות ל-70 גרם חלבון ביום או לכמה גרם שאנחנו צריכות. והתיאוריה גורסת, וזו תיאוריה שהיא מגובה מחקרית, שככל שאנחנו לא נאכל חלבון, ובארוחת בוקר לא אכלנו מספיק חלבון, הגוף מאותת לנו לאכול. אנחנו אוכלות שוב, אבל שוב לא אכלנו מספיק חלבון, אז זה שוב מאותת, ואנחנו לא מפרשות את זה בתור, צריך לאכול חלבון כדי שהרעב ייגמר, אנחנו אוכלות מה שבא ליד. אם אנחנו נאכל מספיק חלבונים במהלך היום, תרד הרמה של הרצון שלנו לאכול סוכר. כל הסיבות האלה, זה הסיבות באמת הכי מרכזיות, יש כמובן עוד סיבות, אבל אלה דברים שאם אנחנו נחשוב עליהם ונבין אותם, יהיה לנו קל יותר לנתח את ההתנהגות שלנו ולשנות. אוקיי, אז אני רוצה להגיע לחלק שהוא פרקטי, והחלק הפרקטי בעצם יהיה בנוי משני חלקים, ממה להימנע ומה כן לאכול. אחר כך אני ממש אדבר איתכן על עצות, איך אפשר לאכול דברים כשאין לנו זמן לבשל, כשאין לנו כוח לבשל, איך לחסוך זמן ולעשות קיצורי דרך, כשאנחנו צריכות לבשל מהר ואם אנחנו עם התינוק על הידיים. נתחיל ממה להימנע. אוקיי. אז קודם כל שמנים צמחיים. שמנים צמחיים, כשאנחנו רואות על מוצר כתוב שמן צמחי, זה נשמע לנו טוב, נכון? צמחי זה משהו טוב. אממה, שמנים אמיתיים ובריאים לא נקראים שמנים צמחיים. שמן אבוקדו, לדוגמה, או שמן זית, או שמן קוקוס, הם שמנים שהם, נכון, הם מהצומח, אבל הם לא בתוך המחלקה של שמנים צמחיים. שמנים צמחיים זה קנולה, תירס, אתן רואות פה את הרשימה במצגת. כל הדברים האלה, אוקיי, למי שלא מכירה, אני אספר בזריזות, עשויים בעצם מחומרים מאוד מאוד קטנים, תחשבו על גרעין למשל של חמניה, שכשמואחים אותו לא יוצא שמן באופן אוטומטי, ולכן צריך פעולות מאוד אגרסיביות של חימום כדי להוציא את השמן. הפעולות האלה גורמות לחמצון של התאים שלנו. חמצון של התאים שלנו גורם להזדקנות, כן? הזדקנות של התאים גורמת לכל הדברים שדיברנו עליהם, לעייפות, למצבי רוח לא טובים, להשמנה, למראה חיצוני לא טוב, אפילו בעתיד למחלות, כן? אפילו אלצהיימר, דמנציה ודברים נוספים שאנחנו לא רוצות ככה לקבל אותם כמובן, סרטן חלילה, כל הדברים האלה בעצם הם כתוצאה של חמצון. יש הרבה סיבות לכך שהתאים שלנו מתחמצנים, אבל שמנים צמחיים הם משהו מאוד נפוץ, לכן החלטתי להזכיר אותו. אז תמיד לבדוק על האריזות ולא להשתמש בזה בטיגון, אלא אם כן, אתם יודעים, זה מדי פעם ככה לפינו. הדבר השני זה מזון מעובד. עכשיו שמנים הם בתוך הקטגוריה של מזון מעובד, אבל בכל זאת החלטתי להפריד בין. כי כדי לתת את הדגש על השמנים. מזון מעובד גורם לנו לצריכה מופרזת, אז יש ממש מחקרים שמראים שהגוף שלנו לא מזהה במזון מעובד אוכל אמיתי, ולכן הוא א' דורש עוד, ב' הוא מעלה לנו את רמות הסוכר בגלל שמזון מעובד הוא מזון בדרך כלל פחמימתי, מאוד נדיר שמזון מעובד יהיה מזון חלבוני ומשהו מאוד מאוד בריא, זה נדיר יחסית, והוא פוגע בחיידקים הטובים. אז דיברנו בהתחלה קצת על החיידקים הטובים, אני אתן פה עוד נתונה על החיידקים הטובים ואחר כך אני אספר עוד איזה משהו. חיידקים במעיים שלנו, מיקרוביום, נחשבים, או המיקרוביום עצמו בעצם, המעי שלנו נחשב למוח השני. יש ממש תקשורת בין המוח שנמצא בראש לבין המוח שנמצא במעי, החיידקים האלה.
כאשר החיידקים לא מאוזנים, לא חיידקים טובים, לא חיידקים שהגוף רוצה, אלא חיידקים במרכאות רעים, האמת שלא במרכאות, כי הם באמת מזיקים לנו, זה באמת יכול לגרום לנו לשלל של בעיות. לדוגמה, מעי דליף, אוקיי? אם יש לנו חיידקים לא טובים במעיים, אנחנו יכולות להרגיש לא טוב אחרי ארוחות, מנופחות. ובהרחבה, אוקיי? אם אנחנו מסתכלות על זה לאורך שנים שהמיקרוביום שלנו פגום, אז אנחנו מגיעות גם למחלות אוטואימוניות שונות, כמו רגישות או אפילו אלרגיה לגלוטן וללקטוז ומחלות גדולות יותר. איך אנחנו יודעות שמזון הוא מעובד? גם לקחת אבוקדו ולהוציא ממנו שמן זה עיבוד, נכון? אבל זה תהליך עיבוד מאוד מאוד פשוט, שאפילו מי שממש משקיעה תוכל לעשות את זה בבית. אותו דבר עם שמן זית, כן? שפשוט עושים את הכתית ופשוט מוציאים בצורה אפילו מכנית, אפילו שנעשה לפני 2000 שנה. אבל כשאנחנו לוקחות מק אנד צ'יז מהמדף בסופר ורואות רשימה ארוכה של רכיבים, ועוד רגע אני אראה לכם איך לקרוא רכיבים, אז אנחנו מבינות שלקחו מוצרים, פרקו להם את הצורה והרכיבו מחדש. וזה כבר באמת מאוד מאוד מעובד. אני אראה לכם דוגמה עוד רגע למי שככה קצת רוצה להבין את זה יותר לעומק. ובגדול זה כל הנקניקים וכל המזון הארוז וכל הגלידות למיניהן וכולי. אכילה על הדרך. אז אני ממש רוצה לבקש מכן, וזה לא פשוט, במיוחד אחרי לידה, אם אי אפשר במהלך היום לשבת, לאכול ארוחה בגלל שהילד בוכה ואף אחד לא יכול להחזיק אותו, לפחות שארוחה אחת, לפחות פעם אחת כשהוא ישן או בערב או מוקדם בבוקר, שתהיה לנו ארוחה שהיא עם מיינדפולנס. מה זה אומר? אנחנו יושבות, חותכות את האוכל שלנו, לא עושות אותו, נושמות, נהנות ממנו. מה שקורה כשאנחנו אוכלות מהר מדי, המנגנון של השובע והרעב, יש לנו הורמונים, כן? לפטין וגרלין, לא ניכנס לזה היום במצגת הקצרה שלנו, אבל יש לנו בעצם מנגנוני רעב ושובע, שכאשר האכילה היא נורא נורא מהירה, הסימן או האות מהמעי למוח, נכון? דיברנו על זה שהם מתקשרים ביניהם, לא מגיע מספיק מהר, ואז אנחנו עדיין לא הבאנו למוח שלנו את האות שאנחנו שבעות, ואנחנו ממשיכות לאכול למרות שאנחנו כן שבעות כבר, אבל אנחנו עדיין לא מרגישות את השובע כי המוח עוד לא שלח את ההורמון שמסמל שובע. לכן כמה שיותר לחנך את עצמנו לאכול ברוגע, בשקט, כמו מלכת אנגליה, לחתוך לעצמנו את האוכל, אני יודעת זה מותרות לפעמים, אוקיי? ולאמא שעכשיו לבד עם הילד בבית ועם מיליון משימות זה מותרות, 100%. אבל לפחות פעם אחת, או לפחות גם אם זה על הדרך עדיין לאט, אוקיי? עדיין עם איזשהו שקט, להעסיק את הילד עם משהו, אוקיי? אם אנחנו יכולות להכניס לתודעה אכילה רגועה, שקטה, שלווה, לפחות חלק מהזמן. מה כן לאכול? ככה זה מה לא לאכול, אוקיי? יש כמובן עוד הרבה, אבל אלה הדברים העיקריים. אז אנחנו רגע נדבר על הסוגי תזונה, אנחנו נעבור על זה יחסית מהר, אבל כמו שאמרתי, אתם תקבלו את המצגת ותוכלו לראות את זה שוב, ולהזכיר לעצמכם ולחפש מתכונים בהתאם. רוצות לשקם את המעי שלנו, כי דיברנו על זה שהמעי אחראי גם להשמנה וגם למצבי רוח וגם לתפקוד המוחי וכו'. לאזן את ההורמונים שלנו שאחראים על אותם דברים, כן? ולשפר את המצב הנפשי, כן? אז זה בעצם המוח והמיקרוביום שבעצם קצת חזרתי על עצמי פה, המעי והמיקרוביום זה אותו דבר. אגב, יש ניסוי נורא נורא מעניין מחקר שנקרא סמיילס, זה ראשי תיבות, מחקר ממש ממש מעניין שבעצם בדק אנשים חולים בדיכאון, אז זה גם מתייחס לאנשים עם דיכאון אחרי לידה, כן, כי זה אותו מנגנון, שכאשר שונתה להם התזונה לתזונה שהיא ים תיכונית, ובים תיכונית אני כמובן מתכוונת לכל העושר שיש לנו של דגים ודגנים מלאים ושמן זית ואבוקדו וכולי, אז הרמת דיכאון שלהם ירדה לרמה כזו שהם יכלו לוותר על תרופות, אוקיי? כמות מאוד מאוד נכבדת מהם. אני לא זוכרת את האחוזים, לדעתי זה היה 2/3, אל תתפסו אותי במילה, אבל זה באמת מחקר גדול ומאוד מאוד מעניין, שמראה לנו שתזונה משפיעה על הבריאות המוחית.
כמובן זה לא איזושהי המלצה להפסיק תרופות למי שיש תרופות, זה משהו שצריך לעשות עם איזושהי השגחה, זה מאוד מאוד חשוב לציין. כבר עכשיו, כבר בסוף הוובינר הזה, אתן יכולות להתחיל לצרוך את המזונות הבאים. כדי לשקם את המעי, אנחנו רוצות מזונות מוצילגיים. מה זה המילה הזאת? זה מזונות ריריים. אוקיי, זה נשמע קצת מגעיל, אבל זה לא. בעצם מזונות שמרפדים את המעי שלנו, וגורמים לו בעצם לספוג את החומרים יותר לאט, ואם יש לנו מעי דעיף, אם יש לנו בלוטינג, כלומר איזשהו כן, התנפחות של הבטן, כל המחלות השונות של הבטן, אנחנו רוצות לשקם את המעי, וגם, כמו שאמרנו, לשקם את המצב הנפשי בעזרתו. שיבולת שועל, שזה מאוד ברור לנו, כן, כי יוצא משהו מאוד כזה רירי כשמכינים אותה. פודינג צ'יה, אותו עיקרון, גם פשטן, למשל, שלא הזכרתי פה, וגם ציר בשר בבישול מאוד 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 ארוך, כן? בלילה לשים עצמות מהחצם, לבשל לילה שלם, ומשהו פולט החוצה, כן? זה בעצם חומרים שממש יכולים לרפד לנו את הקיבה. ודרך אגב, טיפ, תקשיבו לטיפ, בא לכם את המתוק, בא לכם את השוקולד, תעצרו שנייה, תאכלו אחד מהמזונות האלה, תרפדו רגע את הקיבה, ואז תאכלו אותו. אני לא ממליצה לאכול כל הזמן מאכלים לא בריאים, אבל אם ממש רוצים, וגם לי, יש לי קרייבינגים, קודם לאכול את המשהו הזה שמרפד, ואחר כך את הדבר הלא בא. הקטגוריה השנייה, שיקום האדרנל. לא דיברנו על זה, אבל ממש ממש בקצרה, זה בעצם המערכת שלנו שאחראית על ההורמונים של הסטרס, כן? כל הקורטיזול וכל דיברנו על זה קצת בהתחלה, על סטרס שאימא חובה, או כל בן אדם שנמצא תחת לחץ, חווה לפעמים קושי, ואיך אנחנו יודעות את זה? אז למשל בזה שאנחנו לא ישנות טוב, בזה שאנחנו כל הזמן בלחץ, בזה שיש לנו את הפרפרים האלה בבטן הלא טובים של וואי, אני צריכה לעשות א', ב', ג', ד', בזה שאנחנו כועסות הרבה, אוקיי? אז איך אנחנו משקמות את בלוטת האדרנל, שאחראית על ההורמונים האלה? אחד, זה נקרא קוקטייל אדרנל, אוקיי? זה ממש, אתן נכנסות לגוגל, מחפשות את זה, זה ממש פרוטוקול, שעשוי ממי קוקוס, איזשהו משהו חומצי כמו לימון, או חומץ תפוחים, חומץ טבעי, פלוס מלח הימלאיה, אוקיי? זה שלושת המרכיבים הבסיסיים, ויש פה גם לפעמים מוסיפים עוד קצת נגיד חלב קוקוס או דברים נוספים, אבל אלה הדברים הבסיסיים. על הבוקר, על קיבה ריקה. זה דבר ראשון. שוב רוצות קצת יותר לפרט על זה, תשאלו אותי בשמחה. הדבר השני זה מזונות עשירים במגנזיום, שזה כמו אבוקדו, עלים ירוקים כהים, סלמון או דגים שמנים אחרים, אגוזים וזרעים, וחלבונים. זוכרות? דיברנו על זה שאנחנו צריכות גרם אחד לקילוגרם גוף. אוקיי? אז אם אנחנו אוכלות מספיק חלבונים, בדרך כלל אנחנו מצליחות לשקם את ההורמונים. חלבון בונה כל חלק בגוף שלנו. גם שומן אגב. חסר לנו חלבון, חסר לנו שומן, אנחנו צריכות באמת לאזן אותו על ידי המוצרים האלה, שזה יכול להיות מן החי וזה יכול להיות מן הצומח, או שילוב. בנות שאוכלות מן החי, תוסיפו בבקשה גם את הצומח, אוקיי? כי יש שם נוטריאנטים שלא קיימים במזון מן החי, ומי שלא אוכלת מזון מן החי צריכה לוודא שהיא מגוונת במזונות החלבוניים מן הצומח, בכל האגוזים, הקטניות השונות, דגנים אפילו, ואפילו עלים ירוקים, אבל צריך כמויות גדולות מהם כדי לקבל את החלבון. ואז אנחנו מדברים על מזונות למוח, שזו הקטגוריה השלישית, אנטי אייג'ינג. שוב, כל תא בגוף שלנו מזדקן, וכדי שהוא לא יזדקן, כדי שהוא יזדקן, אבל יותר לאט, וכדי שהוא יתפקד כמו שצריך, ונימנע מאלצהיימר, ונימנע מכל הדיכאונות האלה, ומכל הקרייבינגים, אוקיי? כי הכל הכל מאוד קשור לזה שהתאים שלנו מתפקדים טוב או לא טוב. אז אנחנו רוצים עלים ירוקים, אוקיי? מאוד מאוד חשוב, זה ממש מנקה לנו את הכבד, זה מזון למוח, בעלים ירוקים יש חלבון, כן, הרבה לא יודעים את זה, יש מיליון נוטריאנטים, כן, כל מה שדיברנו עליו קודם עם המגנזיום והברזל וחומצה פולית שהיא עשירה מאוד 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 בתוך העלים הירוקים. פירות יער, שאגב מי שמפחדת מכמויות הסוכר בפירות,
אמנם אני חושבת שלא צריך לפחד, במיוחד אם אנחנו אוכלות פירות ולא ממתקים, אבל מי שבכל זאת קצת חוששת, פירות יער מאוד דלים יחסית בסוכר לפירות אחרים, מלאים בנוגדי חמצון, מצוינים למוח ולבריאות התאים, וקינמון, שמפחית לנו את רמות הסוכר ואת הקרייבינגים. לוקחות את המקלות החמודים האלה, מבשלות אותן, שותות את הנוזל. או פשוט מטבלות למשל את הדייסה שדיברנו עליה קודם, כמו שראיתם, מתחת לכל שקופית כזאת מופיעים מחקרים שקשורים, ולבריאות המיקרוביום ירקות ופירות טריים, מוצסים שזה פרוביוטיקה, שזה כרוב כבוש, מלפפון חמוץ, ויוגורט, זה יכול להיות יוגורט רגיל מחלב, זה יכול להיות יוגורט טבעוני, זה לא משנה, כל עוד הוא צס ויש בתוכו את החיידקים הטובים, וגם דגנים מלאים לא מעובדים. אז דגנים מלאים לא מעובדים זה לא פסטה, ואם זו כן פסטה, אז זה פסטה קוסמין, או פסטה שעשויה מקמח מלא, אבל בעיקר הדגנים בצורתם הם אפילו תבשיל חיטה למי שלא סובלת מבעיות גלוטן, וגם דברים שנחשבים דגנים אבל בוטנית הם לא, קוסמת, קינוע, דוחן, דברים מאוד איכותיים למיקרוביום שלנו, מאוד מאוד מומלץ ומצוין עבור מי שסובלת מרגישות לגלוטן. אוקיי, בנות, קצת להבין אם אתן איתי, דיברתי המון, נתתי המון חומר, תנו לי כזה thumb up לדעת שאתן איתי, או אם יש לכן שאלה עד עכשיו, לפני שאנחנו עוברות הלאה לקריאת תוויות. אני רק שמה טיפה על מיוט את מי שלא במיוט, בסדר שלא נפריע זו לזו. נשמח אם תגידו לי שאתן איתי, ואם יש לכן שאלה תרשמו לי עכשיו לפני שאנחנו עוברות לחלק הבא. תכתבו, אל תתביישו. תודה. דפנה, תודה רבה לך, ממש תומכת. זה ממש כיף. תודה בנות, תודה שאתן אומרות שזה מעניין. יופי. עכשיו, אם יש לכם איזושהי שאלה, שוב, כמו שאמרתי, תשאלו, גם במקסימום אם אני אעבור נושא, אז אני אחזור לשאלות אחת. אז דיברנו אחרי לידה, דיברנו על מה לאכול, מה לא לאכול. קריאת תוויות. אני לא יכולה עכשיו על רגל אחת לספר לכם את כל השמות השונים של רכיבים שאנשים שמים לנו בתוך האוכל, לפעמים זה מכבסת מילים, אבל אני רוצה לתת דוגמה. כן, אני בתוכנית שלי, בתוכנית הליווי, אנחנו ממש מתעמקות, יש לנו ממש חלק שלם בשיעור על זה, כדי שתוכלו ללכת לסופר וממש להבין מה אתן קונות. אבל אני רוצה לתת דוגמה שתיתן לכם את העקרונות הבסיסיים. אנחנו הולכות לקנות לחם, שזה מוצר בסיס שכמעט כולנו צורכות. לחם קוסמין, כן? לא תגידו את הלחם הפשוט הלבן ב6 שקלים, אני כבר לא יודעת עדיין, זה כבר, המחירים עולים כל הזמן, אבל תסתכלו, אם מקדימה כתוב לנו קוסמין, ויש לנו את הסמל הזה של איגוד הסכרת וכולי, וזה נראה בריא, אנחנו הופכות את המוצר אחורה, תסתכלו על הרשימה. קמח קוסמין זה אחלה דרך אגב, זה במקום הראשון, זה אומר שיש הרבה ממנו, זה אחלה. אבל מה אנחנו פחות אוהבות פה ברשימה, כן? וזה לא הכי גרוע, כן? יש דברים הרבה יותר גרועים בסופר, זה רק דוגמה. יש לנו כאן את החומרים המשמרים, תסתכלו בשורה השנייה איפה שכתוב רכיבים. חומרים משמרים מוכח מחקרית שפוגעים במיקרוביום, באותם חיידקי מעיים שיש לנו בגוף, מה ששוב גורם לאותם קרייבינגים, כן? ככל שחיידקים הלא טובים משתלטים לנו על המעיים. אז חומרים משמרים, למה לשים את זה בלחם? שוב, כדי שהוא יאריך חיי מדף ויהיה לנו קצת יותר זול, לא משמעותית אגב. שמן צמחי, זוכרות, דיברנו, שמנים צמחיים גורמים לדלקתיות בגוף, אוקיי? אז כבר כל מיני חומרים לטיפול בקמח וכל מיני חומרים, אתם רואות E300 ואי כזה ואי כזה. כלומר, לא החומרים שסבתא שלנו הכירה, כן? סביר להניח. עכשיו, אם אנחנו עושות השוואה ללחם אחר, אני יודעת, הוא הרבה יותר יקר, ואני בטוחה שאפשר למצוא ביותר זול, זה פשוט מחיפוש נורא מהיר בגוגל. תסתכלו פה למטה על רשימת הרכיבים, כן? זה כתוב מתחת להוספה לסל. רכיבים. קמח קוסמין מלא 100%, אפילו אורגני, פינקו אותנו, מחמצת קוסמין מלא ומלח ים.
זה מה שהייתי מצפה מלחם, כן? זה מה שסבתא רבא הייתה מכינה. הייתה לוקחת את הקמח, את המחמצת, את המלח, זהו, מים, כן? אז מובן לנו שזה לחם שיעשה טוב לגוף שלנו, והוא הרבה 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 פחות מעובד, כמעט ולא מעובד. זאת רק דוגמה אחת. לכן כשאתן הולכות לסופר וקונות משהו וכתוב שם בריא וקוסמין וקוסמת ומיליון דברים, תהפכו, תבדקו את הרשימת רכיבים. קודם כל, טיפ, מה שרשום ראשון זה מה שיש יותר ממנו, מה שרשום אחרון זה מה שיש פחות ממנו, לא אומר בהכרח שזה פחות מזיק, אבל אם אין לנו ברירה, אז זו ההיררכיה, ככה אנחנו בוחרות. אני מאוד ממליצה על הצלחת הזאת. אני מגיעה מעולם הרפואה הטבעית, התזונה הטבעית. זה אומר ששוב, תזונה יכולה להיות בשרית, היא יכולה להיות צמחונית, טבעונית, אבל היא צריכה להיות מאוד מאוד קרובה למזונות לא מעובדים. לכן חצי מהצלחת צריך להיות חי או ירוק, שזה ירקות ופירות, יכול להיות גם מבושל או מעודה, אבל לפחות חלקית שיהיה חי, ואז שני החלקים האחרים זה החלבונים שלנו והדגנים הלא מעובדים, אוקיי? או הפחות מעובדים, כן, יש לנו פסטה ולחם שבאמת עברו תהליך עיבוד יחסית קטן. אבל אני כן ממליצה כמה שפחות מעובד, באמת את הקינוע ואת האורז המלא וכולי. זו דרך מצוינת לאכול, וזו הדרך שאתם, אם אתם זוכרות, בהתחלה דיברנו על 300,000 מיקרונוטריאנטים, או נוטריאנטים, מיקרו זה בעצם הקטנים ביותר, בשביל לוודא שבמהלך היום השגתם את כל הדברים שהגוף שלכם זקוק להם, ככה צריכה להיראות צלחת מושלמת. שוב, זה לא יהיה ככה תמיד, ברור לי, אבל לזה אנחנו שואפות, ואם עכשיו אנחנו אוכלות ואין לנו מושג מה לאכול, תוציאו מהמקרר שלכם כמה שיותר צבעים, את הפלפלים ואת הענבים ותאכלו את זה, אין לכם כוח לחשוב ולבשל, כיסיתם, שמתם בגוף את מה שהוא צריך. עוד דרך להסתכל על זה, 5 צבעים. יש לכם בצלחת או במהלך היום את ה5 צבעים, מדהים, כנראה שכיסיתן את רוב מה שהגוף צריך. אבל אם אין אוכל, אם אין זמן ואין כוח ואנחנו מניקות והבעל לא בבית ויש לנו תינוק או שיש לנו כמה ילדים, איך מכינים אוכל? אוקיי, כמה טיפים מהירים. אנחנו יכולות להשרות פחמימות שקל לבשל. אם השרנו בערב איזושהי שועית או עדשים, או שמנו צ'יה בתוך חלב צמחי או איזשהו חלב, בבוקר זה כבר די מוכן, אם זה קטניה מבשלים מהר, ואם זה צ'יה או שיבולת שועל, היא מוכנה זהו, קומפלט. למשל, לוקחות צ'יה, שמות בתוך חלב כלשהו, מערבבות שמות במקרר, לקח לנו 2 דקות, בבוקר הוצאנו מהמקרר, אוכלות ככה. חותכות קצת פירות, שמות מעל. אוקיי? אותו דבר עם שיבולת שועל, אין לכם כוח לבשל את השיבולת שועל? אין בעיה, קחו שיבולת שועל, שימו אותה בתוך חלב, תשימו במקרר, בבוקר היא מוכנה, עכשיו טיפה לחמם אותה, ומעל לשים קצת פירות. ואגוזים, כן? שיהיה לנו גם את השומנים הטובים. קפואים, לקנות דברים קפואים, אין לנו כוח וזמן לבשל, תקנו קטניות מוכנות. יש חומוס מבושל, יש פול מבושל, יש אפונה מבושלת, הכל קיים. אני ממליצה לא בקופסאות שימורים כי יש לנו את הקושי, את הבעיה של הכספית, אבל בשקיות כמו סנפרוסט או חברות יותר זולות, לקט למוקפץ, נורא קל להקפיץ, מיקס פירות לשייק, שייק זה דרך מצוינת לרכוש המון נוטריאנטים די בקלות, זורקות הכל לבלנדר ויש לכן ארוחה יפה, תזכרו, אנחנו רוצות את הירקות והפירות, רוצות חלבון, רוצות שומן, דיברנו על זה קודם, אוקיי, שמות קצת אגוזים, מכוסה, זהו, יש לנו את העלים הירוקים, את הפירות, את האגוזים, ארוחה מעולה. קניית ירקות טריים שטופים מראש, גם יש שקיות כאלה, כמו של בשופרסל, לא מכירה, לא זוכרת חברות, נראה לי של שטראוס, אבל יש כל מיני שקיות שהעלים כבר חתוכים, תסתכלו על התאריך, זה לא מושלם ככה לאכול כל החיים, אבל זה כל כך הרבה יותר טוב ממזונות מעובדים. שמתן בתוך קערה את העלים הירוקים, קצת שמן זית ולימון, ויש לכם סלט. הוספתן איזה אגוז, או איזושהי, או עגבניית שרי, מהמם. בלילה, מי שמניקה,
מי שקם על הילד, אומרת מילוי, לראות את בקבוק גדול. בסדר? שאלת אותי משהו? או שזה בטעות? אוקיי, אם זה בטעות, למלא בקבוק מים, אם אתן מתקשות לשתות מים כמו שהם, לשים בפנים לימון או איזשהו פרי, מלפפון מאוד מרענן את המים, עושה אותם טעימים, אני לא בעד לאכול בלילה, אבל במיוחד אחרי לידה זה קשה, אוקיי? אם אנחנו מניקות ואנחנו מוציאות המון מהגוף שלנו, קשה לו לאכול בלילה. אם אנחנו, הכי טוב לאכול ארוחה טובה לפני. אם אנחנו ממש לא מסוגלות, מתות מרעב בלילה, א', לשתות את המים קודם, להרגיע את הצמא דבר ראשון, כי יכול להיות שאחר כך לא נרצה לאכול, וב', לשים בחדר אגוזים, זרעים, פירות חתוכים, פירות יבשים, לשים את המשקה קינמון, זוכרות? אמרנו להכין משקה קינמון, מוריד לנו את החשק לסוכר. מישהי שואלת, נוי, כמה זמן את ממליצה להשאיר זרי צ'יה אם אני משאירה כמות? אני ממליצה ללילה אחד, מקסימום שניים, יש להם נטייה לעובש, אומנם לעובש זה כשהן לא נוזל, אבל גם בתוך נוזל הן מתחילות מאוד מאוד מהר להוציא את החומרים הטובים בהם, כמו כל דבר אחר שהוא טבעי, אז לילה, שני לילות לדעתי זה מספיק. אממה, אפשר להשאיר את הצ'יה, ללילה למשל, בבוקר ראית שהצ'יה התנפחה והיא כבר מוכנה לאכילה, ואז להקפיא אותה במקפיא, כן? ואז לעשות למשל מנות, כל פעם שאת רוצה את שולפת את המנה ונותנת לה רגע להתחמם, ואז אוכלת אותה. להקפיא עם חלב, כן, כלומר אם את רוצה כבר מנה מוכנה של צ'יה בתוך החלב הצמחי, בתוך היוגורט, בתוך מה שהחלטת, הקפאת את זה כמנה. זהו, הוצאת, חיכית להפשרה, בסדר? כן. מזון מוכן, אנחנו רוצות מזון מוכן, בסדר, אולי במקום וולט, אני מכורה לוולט, כן, אני עובדת על עצמי, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה תזונתית, קצת להפחית בוולט, אבל יש מקומות ביתיים, נראה לי יש אתר שנקרא ימי, אם אני לא טועה, יש כמה אתרים של בשלנים ביתיים, אז א', לבחור מישהו כזה, כי זה טרי, זה תחלופה יומית, ב', להסתכל עדיין על הרכיבים, אנחנו רוצות שלא יהיו שם סוכרים, שמנים צמחיים, במקום שתבשל על שמן קנולה, שתבשל על שמן זית, חומרים משמרים, חומרים תעשייתיים, מאוד מומלץ, וגם בדרך כלל זה יותר זול, כן? כאילו זה עדיין מותרות, זה עדיין לא כמו להכין בבית, אבל אם יש לנו את האפשרות שזה מקל עלינו, פעמיים בשבוע, זה באמת באמת יכול להיות מדהים. כמובן, אם אנחנו מבשלות בבית, מאוד מאוד מומלץ להקפיא, ואם אנחנו יכולות לקבל קצת עזרה מהמשפחה, מאימא, פשוט טיפה לעדכן אותה בתזונה שאנחנו רוצות בשביל להוריד את הקרייבינגים שלנו. אגב, יש לכם כאן, ושוב תקבלו את זה למייל, המלצה מהאיגוד החקלאות הישראלי על איך לאחסן נכון כל דבר, איך מאחסנים עגבניות שהן לא יהפכו להיות כאלה מגעילות ואז לא כיף לנו לאכול אותן, איך מאחסנים נכון עלים ירוקים, וממש רשימה מאוד מאוד ארוכה של כל הפירות והירקות הכי נפוצים ואיך מאחסנים אותם. אז זה גם ממש ממש טוב, כי אנחנו יכולות לחתוך מראש ירקות ופירות בערב למשל כשהתינוק ישן וקצת יש שקט בבית, ואז במהלך היום למחרת לנשנש אותם במקום צ'יפס או שוקולד ולאחסן אותם ככה שהם לא יהפכו להיות מגעילים. חשוב לי בנות לציין, אנחנו כבר מתקרבות כזה לסיום, שמעבר לתזונה חשוב מאוד שאנחנו נתאמן, אז יש לנו פה כמה עובדות שמפאת חוסר בזמן אני לא אעבור על כולם, אבל אם השרירים שלנו מפותחים, אנחנו אוטומטית שורפים שומן בשביל הפיתוח של השריר, ומה שלא הרבה יודעים שבתוך השריר יש גם איזשהו סוג של מוח במרכאות, בעצם כל מיני תאים שאחראים על ההורמונים שלנו, שאחראים בשלב הבא על מצב הרוח שלנו, לכן אם אנחנו יכולות להתאמן בהתאמה, כן, זה תלוי כמה זמן אנחנו אחרי לידה, חלק יצטרכו אימונים שיקומיים בהתחלה ואחר כך רק לעבור לדברים יותר אינטנסיביים, חשוב להתייעץ על זה, כן, עם איש מקצוע,
אבל אימונים הם חלק מאוד מאוד חשוב מירידה במשקל, לא רק בגלל כאילו ההקשר הברור מאליו ששורפים קלוריות כי עושים ספורט, אלא כי נטו הפיתוח הזה של השרירים, ואת זה אנחנו לא נשיג מריצה או מהליכה מהירה, אנחנו נשיג את זה ממשהו קצת יותר אינטנסיבי, גורמת לזה שאנחנו נהיה יותר בריאות, גם נפשית וגם נרד במשקל, וגם הכמויות קרייבינגים שלנו ירדו. אני יודעת שאמרתי את זה נורא נורא מהר, אני מתנצלת. שוב, יש לכם פה את המידע. והסוד הכי גדול, אני רגע, עם זה אני בעצם רוצה לסיים את החלק הזה, ואז אני גם אספר לכם איך אתן יכולות באמת ליישם את כל הדברים האלה שדיברנו עליהם. אם פעם שמעתם את המילה מניפסטינג, כן? אנחנו בעצם, יש הרבה אנשים שהיו מקשרים, אני קישרתי פעם את המניפסטינג למשהו מאוד רוחניקי כזה. אנחנו מזמנות, אנחנו חושבות על העתיד הוורוד שיהיה לנו, ואז הוא באמת מתקיים. אם שמעתם על הספר הסוד, לוח כזה יפה שאנחנו שמות מעל המיטה עם בית החלומות, מסתכלות עליו כל יום, וככה יום אחד נשיג אותו. אבל בעוד שזה נשמע הזוי, וכמובן צריך לעבוד בשביל זה, זה לא מגיע כל כך בקלות, המוח שלנו באמת במידה מסוימת עובד ככה. אם אנחנו חושבות כל הזמן על אירוע רע שקרה לנו בעבר, המחשבה הזאת יוצרת את אותם רגשות, את אותם רצונות, את אותם קרייבינגים, ואפילו משנה ברמה התאית, שוב מחקרית, את הגוף שלנו. אם אתם מכירות אנשים נורא ממורמרים, או לנו למרבה הצער יוצא להיות נורא ממורמרות, ולהאשים את כל העולם, יכול מאוד להיות שיש בעבר שלנו אירוע שחוזר על עצמו שוב ושוב ושוב, ומשהו שאיזשהו טריגר, כן, שגורם לו לחזור שוב ושוב ושוב. אם אנחנו משנות את המחשבה, אנחנו משנות את הרגש, אוקיי? אנחנו יכולות לשנות לחלוטין את הדרך שבה אנחנו פועלות, במקרה של ההרצאה של היום, אוכלות. אז למשל, לקבל את ההחלטה לפני השנה, אני עוצמת עיניים, אני מדמיינת איך מחר אני אוכלת בריא, איך אני מרגישה טוב, איך אני בריאה, איך אני יפה, אני מדמיינת את זה מאוד מאוד חזק בתוך המוח שלי, את הבטן השטוחה, את כל מה שחשוב לי, כל ערב, כל ערב, כל ערב, תחשבו, המוח לא מבדיל בין מציאות לדמיון, אנחנו באיזשהו שלב נרגיש ככה, אפילו לא נבין למה, אבל נקום בבוקר ונרגיש יותר מאושרות, ואז נעשה החלטות שמתאימות לצורת החשיבה הזו. אם אני כל הזמן מכניסה לעצמי בראש שאני יפה ואני מטופחת ואני רזה ואני לא משנה מה שתרצו, המוח יחפש את ההזדמנויות לאכול בהתאם, להתלבש בהתאם, לדבר בהתאם, להתנהג ולהרגיש בהתאם, וזה ממש ממש על קצה המזלג. ואנשים מפורסמים כמו אופרה ווינפרי למשל, וכמו המון המון מפורסמים שככה חלק מהם אני מאוד אוהבת, כמו ג'יי קיי רולינג, למשל, הם אנשים שהסיבה שהם כל כך מוצלחים, ואני לא מדברת עכשיו על כל מיני, אתן יודעות, מניפולציות או קשרים או דברים כאלה, או דברים שהם רעים, או דברים שהם לא מה שאנחנו מנסות להשיג, זה בגלל המניפסטינג הזה. Okay? לג'ים קרי יש ממש ממש סיפור שכשהוא היה קטן, הוא דמיין לעצמו, הוא שם לעצמו שטר של $1,000,000 בכיס, לא שטר אלא איזשהו צ'ק מזויף שהוא רשם לעצמו, ואז הוא כל הזמן חשב על זה עד שהוא באמת הגיע להצעה כזו, וכמובן היום הוא הרבה יותר עשיר מזה, וזה בעצם דברים שאנחנו יכולות ליישם מאוד מאוד בקטן, בזה שאנחנו לא רק נחלום, אלא ממש ממש נעשה עבודה עם עצמנו, ופה יש כמה עצות איך עושים את זה. אנחנו יכולות לכתוב כל ערב על מה אני מודה, כי מושך דומה מושך דומה. אם היום קרה משהו, עשיתי משהו שאני מודה עליו, לרשום אותו לעצמי, מחר סביר להניח שהמוח כבר יצפה לדבר הזה ויחפש איך להשיג אותו. מה השגתי מחר? מה כתבתי פה? מה השגתי מחר? כן, כמו שאמרנו, לדמיין מה מחר קורה לי, איך מחר אני סבלנית, איך מחר אני בוחרת לפתוח את המקרר ולאכול את המלון במקום את השוקולד, אוקיי? אז כבר לדמיין שדברים שאנחנו עוד לא השגנו קרו. כמו שאמרנו, המוח
גם מחקרית לא מבדיל בין מציאות לדמיון לאורך זמן. וחשוב לי להסביר, וזה באמת ככה אולי הסיכום של כל מה שדיברתי עליו עכשיו, אם בתהליך הזה אנחנו צריכות להשקיע איזשהו זמן, ריכוז, נחישות, אהבה עצמית וסבלנות. ולפעמים אנחנו נצטרך איזושהי עזרה עם זה, אבל זה תהליך מאוד מאוד משתלם. במקום להכריח את עצמנו ולהלקות את עצמנו כל פעם שאנחנו אוכלות לא בריא, אנחנו עוזבות את זה בשקט, אני לא במאבק, אני לא מוכלת לא בריא, אני לא במאבק על זה. אני פשוט כל יום מחדש עושה לעצמי את האימון המנטלי הזה בראש של איך אני אוכל, איך אני אתנהג. בסוף זה ייכנס, בהתחלה ב-20% ואחר כך ב-50%, ובסוף זאת תהיה האישיות שלי. כמו שמישהי שהיא כוכבת פופ, היא קמה בבוקר והיא אוכלת כמו כוכבת פופ כי זאת האישיות שלה. לא כי היא צריכה להתאמץ, כי זאת האישיות שלה. היא עכשיו רוקדת 3 שעות ביום ועושה 3 שעות ביום פיתוח קול והולכת לחדר כושר, כי זה מה שהיא עושה. כן, כן, כתבת לי פה לקבל את המצגת, אז כן, אז אני אשלחת למי שתרצה בסוף, בהחלט, אני אשלח במייל. אז דיברנו לסיכום על השינויים הפיזיולוגיים והפסיכולוגיים שאישה עוברת כשהיא נכנסת לאימהות. מי שפה לא אימא, אולי התחברה פחות, או אולי לפחות תהיה לה מידע לכשהיא תהיה אימא. אנחנו אוכלות לא רק בשביל אנרגיה, שצדקתם כשכתבתם את זה, אבל בשביל תפקוד של המוח ושל מצב הרוח ושל כל דבר אחר בגוף. התזונה צריכה להיות לא מעובדת או פחות מעובדת ועשירה בנוטריאנטים. לא בטוחות שהיא עשירה בנוטריאנטים, פשוט תבדקו שיש 5 צבעים בתזונה שלכם. חשוב לישון, לאמן את השרירים ולעבוד על החלק המנטלי. עוד דברים שחשוב מלבד מה אנחנו מכניסות לפה. אמרתם רק את הזה באמצע, לא? רגע, אני קצת משתיקה. ושינוי אישיותי מוביל לשינוי אוטומטי בהרגלים שלנו ולחיים שחלמנו לחיות. שינוי אישיותי זה לא דבר פשוט, גם לפעמים קשה מאוד להבין מה זה שינוי אישיותי באמת, אבל עם התהליך הנכון, עם הרכיבים הנכונים, אפשר באמת לשנות את מי שהיינו ברמה הגנטית, ממש ברמת התא. אנחנו משתנים הרי כל 7 שנים. מישהו שם מוציא את עצמו ממיוט כל הזמן, אני רואה שהרגשות דניות. או שאתה שואל שאלה? אוקיי, אז אני שמה אותך על מיוט. וכל חלקי הפאזל חשובים. שימו לב, בחרתי לכל אחד מהם להתחיל באות תף, תודעה, תזונה ותנועה. 3 מרכיבים, שאם יש את שלושתם בחיים שלנו, אנחנו נהיה מאושרות, מלאות אנרגיה, והרבה הרבה הרבה פחות נתפתה מאכילה כזאת חסרת שליטה מג'אנק פוד. לג'אנק פוד. אוקיי, בנות, בנות, יש לי גם בנים פה אני רואה, כמה דברים אנחנו צריכות לטפל במוח שלנו, בתזונה שלנו, בשינה שלנו, בספורט. יכול להיות שאתה עכשיו ככה, או כמו בתמונה פה, מאיפה אני מתחילה, איפה קצה החוט שלי, מה אני מתחילה עכשיו, מה הכי חשוב. אז קודם כל אני ממש אשמח לשמוע לפני שאני מסכמת לכן ואומרת לכן איך בכלל אפשר ליישם את הכל כשיש כל כך הרבה עומס. אני אשמח אם תספרו לי אם היה לכם מעניין עד כה, אם המידע הזה חידש, אולי לא חידש, אולי הזכיר. תכתבו לי בצ'אט, אני מאוד מאוד אשמח לשמוע אם המידע היה מעניין לך או לך. דיברתי בלשון נקבה, כי זה הרבה אמהות פה, אבל לא רק. נרדמתם לי? אני מקווה שלא. יכולת פשוט לכתוב כן, או אם יש משהו ספציפי שעניין אתכם, מעניין ומחזק, תודה, מעניין ומעורר חשיבה, אני שמחה. הנקודה החמישית מאוד חשובה, תודה, חומרים מחזקים ומלמדים בנות, תודה, תודה, תודה על מה שאתן כותבות, וזה מעולה, כי אם אתן כותבות שזה גרם לכן לחשוב, הדברים האלה ישקעו, וגם מחר תמשיכו לחשוב עליהם, ויהיה יותר קל ליישם. הייתי רוצה, היה מאוד קצר, וצמצמתי המון חומר למצגת מאוד קצרה, וגם יש לי עוד המון מה לתת לך, המון. אז אני רוצה לספר לכם ממש בקצרה,
וזה יכול להיות רלוונטי לך, או לך ועבור אשתך או בת הזוג, או עבור החברים, או יותר נכון חברות שלכם, ולכן מי שמעוניינת רגע להקשיב, אני רוצה לספר על התוכנית ליווי באמת מאוד מאוד מיוחדת שבניתי, מתוך הכאב האישי שלי. כלומר, אני אחרי לידה לא היה לי מנטור צמוד, הייתי צריכה לצאת לבד מדיכאון, כן, אפילו הפסיכולוגית שקיבלתי מבית החולים רק גרמה לי לדיכאון יותר עמוק, אני יודעת, נפלתי, קורה, אני לא מאשימה חלילה, אבל אצלי זה היה במצב הזה, ואני רוצה לספר לכם איך אפשר לקצר את הדרך ולקבל את כל הכלים במקום אחד. אז התוכנית שלי, ואני גם נותנת הצעה מאוד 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 אטרקטיבית למי שרוצה לקבל אותה הערב, או ככה לחשוב על זה ולקבל אותה בימים הקרובים, אימא שלמה זו תוכנית ליווי לנשים לא רק אחרי לידה מיד, אלא גם זה יכול להיות באמת חודשים או שנים אחר כך, עם שלושת הטאפים: ליווי תזונתי, תזונה, שזה מדויק ואישי, זה לא רק קבוצתי, אני בונה לכם תפריט ביחד איתכם אחד על אחד, אימוני פילאטיס שיקומי עושים את זה אונליין, אבל שוב בהתאמה, ושינוי תודעתי, כן, שזה מה שדיברנו, לשנות את האישיות, לשנות את המנטליות. נותנת המון המון כלים שקשורים לזה. זה מתאים למי שאחרי לידה ראשונה, מאבדת את הצפון קצת, איך פועלים עם התינוק. אם זה לא לידה ראשונה, אבל הקשיים נסחבו, יש לי אימהות שכבר אחרי 6 לידות ורק עכשיו נזכרו לטפל בעצמן. שוב, לא אשמתן, באמת החיים מאוד מאוד תובעניים. אם אתן חוות קושי בעייפות, חוסר ריכוז, ייאוש, אוקיי, ואפילו דיכאון, אם התזונה מבולגנת, את לא מצליחה להשתלט עליה, כן, שזה באמת היה הנושא של היום, כאבים בגוף, חולשת שרירים, דימוי גוף נמוך, מסתכלת במראה מתבאסת, רוצה להגשים חלומות, להיות לא רק אימא, כאילו יש לכם איזה עסק, איזה חלום, בא לכם להגשים עד שעובדת, אתן כל היום רק בתוך ההישרדות, כל הדברים האלה, שינה, עייפות, דכדוך אחרי לידה דיברנו, ואפילו קשיים בזוגיות, כל הדברים האלה מכוסים בתוכנית הזאת של החודשיים. אז אנחנו הולכות כל שיעור, כל שבוע לקבל זום קבוצתי על פסיכולוגיה של האימא, על התמודדות עם מצבי לחץ, איך מנהלים זמנים, איך אני מבשלת כשאין לי זמן, כן, אבל ממש מבחינת אולי הזמן שלי מתבזבז על דברים אחרים, אני יכולה איכשהו להתפקס, לאבד את הלידה, חוויית לידה לא נעימה, בניית זהות חזקה, כן, להיות עם ביטחון עצמי, אולי מול לחץ חברתי, אולי המשפחה לא תומכת, הצבת יעדים, מימוש חלומות, הקשר עם התינוק לפי גישת ההיקשרות, גם על זה אנחנו מדברות, איך אנחנו מחזקות את הקשר עם הילדים שלנו, וזה באמת שווי השיעורים 600 שקלים, זה רק השווי, כן, זה לא המחיר הסופי, יש פה עוד הרבה דברים שאני נותנת. יהיו לנו שיעורי זום, שיעורי תזונה, כן, שדיברנו ממש בקטנה היום, אנחנו ממש מעמיקות בכל זה. אנחנו רוצות לאזן את ההורמונים, אנחנו רוצות ליצור מתכונים בעצמנו, אני רוצה שאת, שאם את יוצאת מהתוכנית שלי, את לא רק תסתמכי על מה שאני אמרתי, אלא את תדעי לשבת ולבנות מתכון, או למצוא מתכון באינטרנט ולשנות אותו, לפי מה שאת צריכה מבחינת הגוף האישי שלך, כמויות או סוגים שונים של מזונות. נדבר על בדיקות דם, על מחקרים באינטרנט, איך קוראים אותם, איך סומכים עליהם. אם בוויינט מתפרסמת כתבה שמסתבר שכל הבריאה לבריאות שלנו, איך קוראים את המחקר הזה ומגלים אם הוא אמיתי או לא. קוראים תוויות על מוצרים, כן, חשוב. וגם זה השווי 1,200 שקלים. אנחנו מדברות על תהליך קבוצתי פלוס תהליך אישי, כן? כמו שאמרנו, וגם אנחנו מדברות על ספריית אימונים שיקומית, שזה ממוקד לרצפת האגן, לבטן, להיפרדות בטנית, המון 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 דברים באמת, אז אני קצת אעבור על זה יותר מהר בשביל לא לשעמם אתכן, אבל זה באמת משהו שאתן מקבלות בו גם את היחס הקבוצתי וגם את היחס האישי. כל הדברים האלה, המון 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 דברים, פלוס זה שאני נותנת לכם גם איזשהו ביטוח, כן, יש לכם שנה שלמה שאני ממשיכה ללוות אתכם מעבר, כן, מעבר לחודשיים הראשונים. כל השדרוג הזה, שבעקרון עולה 2,500 שקלים, זה שדרוג של ספרייה שכל התכנים עולים, אתן יכולות לעשות שוב ושוב ושוב את אותם תכנים גם במחזורים הבאים. אם נרשמתם למחזור של אוגוסט,
ומאיזושהי סיבה בא לכן לחזור על התכנים, אתן נרשמות שוב למחזור של נובמבר או למחזור של ינואר, ועושות את זה בחינם, כן? זה עדיין חלק מהחבילה, ובסופו של דבר כל החבילה הזאת, אני שוב טיפונת, לא רוצה להתעכב על זה יותר מדי, אבל אתם גם תקבלו את זה למייל ותוכלו להבין ולראות גם את ההמלצות השונות. בעצם תיתן לך, במקום ניסוי וטעייה, תיתן לך משהו נורא ממוקד. חודשיים שבהן את יודעת בדיוק מה לעשות, ומשם את ממשיכה לבד כבר במקום אחר. במקום שאת שולטת על התזונה, שאת שולטת על השינה, שאת יודעת מה טוב לך מבחינה בריאותית, אוקיי? ואת לא צריכה יותר לרדת, לעלות בהשמנה, באנרגיות, בטראומות וכולי. ואפילו אנחנו מדברות על חלומות. כלומר, אחרי שאנחנו יוצאות מהמצב ההישרדותי של להיות בריאות, שזה באמת מצב הישרדותי, אחר כך כשאנחנו מרגישות טוב מספיק, אנחנו גם מתחילות לממש חלומות. אז יש לי נגיד בנות שהתחילו את העסק שלהן בלקראת הסיום של החודשיים, בנות שחזרו לנגן, בנות שחזרו לרקוד, ממש ממש דברים שהיו חבויים עמוק והיו כואבים לבנות האלה שלא עשו אותם, ועכשיו באמת יכולות ליישם את החלומות האלה, כי יש להן את הכוחות ואת האמונה בעצמן ואת הבריאות שהן זקוקות לה. וגם זוגיות מאוד מאוד יכולה לסבול כשאנחנו סובלות, וגם זה משתפר. אז מכיוון שזה בוער, של דברים שיכול להיות שבוערות, יכול להיות שלא, אבל למי שזה בוער לה, ומי שמרגישה שהיא זקוקה לעזרה הזאת במיידית, במיוחד מי שעכשיו מרגישה שהיא קצת נחנקת, אני רציתי לתת לכם הצעה קצת יותר אטרקטיבית, ובמיוחד כי אני ממש ממש מעריכה שאתן פה, שהגעתן, שהקשבתן, שוב יכולות לקחת את כל הכלים האלה ולהשתמש בהם כבר עכשיו בחינם לחלוטין. מי שזקוקה לליווי שלי, לליווי צמוד ופלוס לקבוצה קטנה ואיכותית של בנות מדהימות שהצטרפו למחזור הקרוב, שווי החבילה, כל הדברים שהכנסתי והבונוסים וההתחייבות שלי של השנה קדימה והמועדון של האימהות עולה 8,670. כמובן שזה לא המחיר שאני מציעה על התוכנית בכלל, המחיר הוא 3.5, זה המחיר הרגיל של החבילה, הורדתי אותו משמעותית כי אני רוצה שכל אימא תוכל להרשות את זה לעצמה, אבל בגלל שאתם כאן הערב איתי, יש לכם עוד 20% הנחה, קצת יותר מ-20% הנחה, וזה יוצא 233 שקלים ל-12 תשלומים. אוקיי? בערך 230 שקלים לחודש, כל מה שאתן צריכות, יכולות כמובן גם לשלם בתשלום אחד ולקבל עוד 10% הנחה, ואת ההצעה הזאת אתם תקבלו למייל, מי שרוצה, מי שמתעניינת, פשוט תכתבו לי פה בצ'אט, או שתכתבו לי אחר כך כשאנחנו נדבר בוואטסאפ, ואני אשמח בדיוק להסביר ולבדוק אם התוכנית מתאימה לכן באופן אישי. 233 שקלים לחודש זה הכל לשנה. הנחה נוספת בתשלום אחד, ושתי נרשמות ראשונות, וזה כבר אני פה מסיימת, כי באמת כבר הכנסתי המון בונוסים, מקבלת ביקור בית ממני כדולה פוסט פרטום. כלומר, בנוסף לליווי הקבוצתי והאישי, האונליין וכל הדברים שאנחנו עושות בתוך התוכנית הזאת, אני גם באה אליכן הביתה באופן אישי, רואה אתכן, עוזרת אם זה עם התינוק, אם זה כל עזרה שאתן רוצות לקבל. אז אני רוצה קודם כל, אני כן קצת אדלג לסוף, כי אני רואה שכבר חלק צריכות ללכת, אז חשוב לי מאוד לומר לכם תודה רבה על זה שהייתן איתי היום, על זה שהקשבתן, על זה שהייתן פעילות ושאלתן שאלות וכתבתן לי דברים. מי שהתוכנית הזאת מדברת אליה וחשוב לה או רוצה להעניק אותה כמתנה ליולדת, אתן תקבלו את הקישור, אתן יכולות לכתוב לי במייל, אתן יכולות לכתוב לי פה בתגובות ואני אחזור אליכן ואנחנו נראה אם התוכנית מתאימה, ואם לא, אתן מוזמנות לשאול אותי את השאלות האחרונות ואנחנו נסיים. זאת אומרת, אם יש לכם איזה שהן שאלות, אני רואה חלק כותבות לי תודה, להתראות, נשמע מעמיק, תודה רבה בנות, אז בהחלט תקבלו את זה למייל. בנות שנשארו איתי, תודה רבה, תודה לכן. אנדריאה, היי, פתחת מצלמה, כיף לראות אותך. גוד. אלה, תודה רבה. תודה. מהמם, אז ממש שמחתי להיות איתכן היום, הערב, ואיתכם, כי יש לנו גם משתתפים בנים, שזה ממש כיף. אז אני אסיים פה, ואתן מוזמנות להיות בקשר אחרי השידור הזה.
שיהיה לך לילה טוב והמון בהצלחה, תתחילו ליישם. ביי, להתראות. ביי ביי, כן.